שלום וברכה מוריי ורבותיי, המשנה במסכת יומא מגלה לנו שיום כיפור לא מכפר על כל העבירות. הוא מכפר אך ורק על העבירות שבין אדם למקום. אדם שלא שמע שבת, לא הניח תפילין, עשה עבירה אישית שמפריעה לקדוש ברוך הוא זה שזוכה, הוא יום הכיפורי, הוא מבקש סליחה והוא מביע חרטה אמיתית, נמחלים לו העוונות. אבל מה קרה אם פגעת בחבר? מה קרה אם העלבת מישהו? מה קרה אם גנבת חס ושלום וחס וחלילה לאדם מסוים מהעסק, מוצר כלשהו, לא ניתן לבוא לאחר מכן לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, מחילה וכפרה. היה להפך. קודם כל צריכים לגשת לאותו אדם, להחזיר לו את מה שלקחנו, ורק לאחר מכן לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה על כך שציערנו את בניו. הגמרא במקום מוסיפה שכאשר אדם רק מעליב את חברו, או רק פוגע בו, ולא ממש מזיק לו בפועל, הוא בדיוק כמו מי שהזיק לו בפועל, וגם עליו מותר לבקש סליחה. ואם חברו לא רוצה למחול לו, אומרת הגמרא, שוב ושוב תפנה ותבקש ותביא חברים שיבקשו ממנו למחול לך, עד שהוא יועיל בטובו לעשות זאת. רבי זרע, אומרת הגמרא הקדושה, היה ניגש למי שנפגע ממנו שוב ושוב ושוב, עד שהופך להיות חברו הטוב ביותר, וכך היו נמחלים הקפדות שביניהם. פעם רב הונא ראה את רב, גדול הדור, הולך בדרך. הוא שאל אותו לאחד כבודו הולך, אמר לו, ישנו קצב אחד חוצפן שבעבר דיבר אליי לא יפה. המתנתי לו שיבוא לבקש סליחה והוא לא בא. אז אמרתי שאני אמחול על כבודי ואני אלך אליו ואני אבקש ממנו סליחה, וכך נזכה לחדש את היחסים בינינו, לפתוח דף חדש. אמר לו רב הונא, מחילה מכבודו, אתה הולך להרוג את אותו קצב ולא להתפייס איתו. אמר לו רב, חס ושלום וחס וחלילה. אבל רב הונא ידע מה שאמר. הוא התלווה לרב, הם הגיעו יחד לאותו קצב, הוא היה בדיוק באמצע שבירתה של גולגולת של בהמה. ותוך כדי שהוא שובר הוא אומר לרב, מי אתה בכלל? אין לי שום עסק איתך. רב מבין שאין לו עם מי לדבר, ואין מישהו שמוכן להתפייס איתו. הוא עמד במקומו וכבר חשב לחזור חזרה לבית מתוך ייאוש לסיכוי של שלום עם אותו קצב. אולם לא עברו שניות בודדות, ובאחת ממכות הקורנס בהן נתן הקצב בראשה של הבהמה, עפה עצם גדולה והרגה את הקצב. רב הגדול שחוטא כלפיו בעיניו שחייב מיתה לחוצפה, עדיין מנסה ללכת ולפייס אותו, כי אין מישהו מגדולי ישראל שלא מנסה לפנות הקטן ביותר בכדי לגרום לו לאהבה ואחווה לשלום ורעות. כל שכן אנחנו הקטנים. אם יש מישהו שפגוע מאיתנו, מישהו שהן בצדק ובין שלא בצדק חושב שנעלב, יש לנו את כל הכבוד והעונג לפנות אליו, להתפייס איתו ולפתוח בדף חדש. וכמו שאנו מוכלים האחד לשני, כך ימחל לנו הקדוש ברוך הוא על עוונותינו, חטאינו ופשעינו. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.